הוא המדען הראשי של טלסקופ החלל האבל, שכבר שנים שוהה בחלל ומגלה לנו להתקרב מאוד לנקודה הסינגולרית. אבל הספר שלך, כמו ספרים אחרים, עוסק דווקא בעניינים אחרים. יש לך מספיק זמן לעשות דברים אחרים. והוא עוסק בשגיאות עקרוניות שבהם שגו גאוני המדע. 5 מהם, אבל 3 מאוד מוכרים, זה דרווין, איינשטיין ולינוס פולינג. שהוא כמעט, נדמה לי שהוא היחיד שזכה בשני פרסי נובל לבדו. לבד, כן. יש 4 כאלה שזכו לפחות. אז זהו. כמעט הוא היה. אז בוא, מה פירוש שגיאות? ולמה אתה מחפש שגיאות אצל האנשים הגדולים האלה? תראה, יש איזה מין טעות שאצל המון אנשים, וגם אפילו בהוראה שלנו וכך הלאה, שכאילו ההתקדמות במדע זה איזה מין סיפור הצלחה בקו ישר מנקודה א' לנקודה ב'. ואני יודע שזה לא כך. זאת אומרת, ההתקדמות במדע יש המון התחלות כושלות, מגיעים הרבה פעמים למבוי סתום וצריך לחזור לכל מיני מקומות אחרות. המסלול עצמו הוא זיגזג לגמרי וכך הלאה. אבל גם הכישלונות הם חלק מההתקדמות. בדיוק כך. הכישלונות הם לא רק שהם בלתי נמנעים, אלא הם כמעט חלק נחוץ של ההתקדמות. בגלל שאיך אנחנו יודעים שאנחנו בכלל הולכים בכיוון הנכון? אילולא הכישלונות, אז היינו יכולים ללכת מרחקים עצומים בכיוון לא נכון. הכישלונות כל הזמן מכוונים אותנו וכך הלאה. אז זה היה הרעיון של הספר הזה. אבל אתה מרצה בכל אחד מ5 חלקי הספר, אתה מרצה באיטיות ובעמקות את המהלך שעשו המדענים האלה ואיפה הם נכשלו. נכון. ולמה. אז השגיאה של איינשטיין היא מוכרת, הוא לא סירב להכיר בפיזיקה הקוונטית במובן הזה. כן, אבל זאת לא השגיאה אז אלוהים לא משחק בקוביות. כן, תראה, לכל אחד מהמדענים שלי היו יותר מטעות אחת. אני רק בחרתי להתרכז בטעות אחת לכל אחד. מה הטעות שלו? אז איינשטיין, טעות גדולה, איינשטיין הציע את תורת היחסות הכללית, וזה היה אמור להסביר את כל מה שקורה ביקום, אבל הוא חשב שהיקום הוא סטטי, ששום דבר לא זז. איך יכול להיות סטטי? הרי כל דבר מושך כל דבר אחר בכוח הכבידה, הרי זה יקרוס הכל. אז הוא הכניס למשוואות שלו עוד איזה איבר שעושה כוח דחייה כזה, שבדיוק יאזן כל דבר איפה שהוא נמצא. אחר כך אדווין האבל, שעל שמו קראו היה הטלסקופ שלנו, גילה שהיקום בעצם מתפשט. זאת אומרת, אז אני אומר, רגע, אם היקום מתפשט, אני לא צריך לאזן. כל מה שכוח הכבידה יעשה זה פשוט יעיט את ההתפשטות, והוא הוציא את האיבר הזה מהמשוואות. והוא חשב שזה טעות. עכשיו, ב-1998, רק לפני 15 שנה, פתאום גילינו שלא רק שהיקום מתפשט, ההתפשטות שלו מאיצה והולכת. מה דוחף את ההאצה? בדיוק אותו כוח דחייה שאיינשטיין הוציא מהמשוואות שלו. זאת אומרת, הטעות שלו הייתה לא להכניס את זה פנים, אלא הטעות שלו הייתה בעצם שהוא הוציא את זה החוצה. כן, ואנחנו יודעים על כך שהיקום מתפשט בגלל האפקט של ההליכה לאדום. הסחה לאדום, נכון. השינוי, הסחה לאדום. השינוי הזה של הצבע של גרמי השמיים. מה הייתה השגיאה של דרווין? דרווין הוא, בזמנו עוד לא ידעו גנטיקה, אף אחד לא ידע גנטיקה, בזה אי אפשר להאשים אותו. אז הוא אימץ את התורה התורשתית שהייתה אז, שאמרה שהמאפיינים של הזכר והנקבה מתערבים בילוד כמו שאתה מערבב צבעים, או ג'ין וטוניק, כמו שאתה מערבב. מה שהוא לא הבין, ופה הייתה הטעות שלו, זה שאם זאת הייתה באמת תורת התורשה, כללי הברירה הטבעית אף פעם לא יכולים לעבוד. מדוע? כי תדמיין לעצמך שיש 1,000 פרפרים לבנים ואחד שחור. ונניח שלהיות שחור זה טוב. אז דרווין היה אומר, אז אם ככה, כל האוכלוסייה בסופו של דבר תהפוך שחורה. אבל מה היה קורה עם התיאוריה הזאת? השחור היה מזדווג עם פרפר לבן, היה יוצא פרפר אפור. האפור עוד פעם עם לבן, היה יוצא אפור עוד יותר מהיר. השחור היה בכלל נעלם, לא רק שלא היה הכל הופך שחור. הנקודה היא שבעצם התורשה עובדת יותר כמו ערבוב של חפיסות קלפים. אם יש לך אס, ואס זה טוב, תמיד נשאר אס, כמה שלא תערבב. זה מה שמנדל גילה. הוא לא הבין מה היא מוטציה? לא, מוטציה בוודאי הוא לא הבין, אבל בכלל לא ידעו על גנים.
אז הוא חשב, הכל מתערבב כך וכך. אבל הוא כבר ידע על הניסוי האפונים המפורסם? הוא לא ידע, זהו, הוא לא ידע על הניסוי. למרות שהניסוי הזה נעשה בימי חייו, ואפילו פורסם בימי חייו, הוא לא ידע על הניסוי. צריך להגיד, למי שלא זוכר בלימודי הטבע, שהצ'כי הוא היה, גרגור מנדל, עשה ניסוי עם אפונים, צהובים, ירוקים, והוא זה שגילה שגילה של הגנטיקה. ואז הוא למד. פולינג, מה השגיאה שלו? מי? פולינג? פולינג ניסה לעשות מודל ל-DNA. אותו המודל שבסופו של דבר פרנסיס וקריק עשו בשבילו מודל טוב. עכשיו, המודל הטוב הוא נכון, הוא כזה מין סליל כזה, ויש בו שני חוטים כאלה, שני גדילים. עללים זה נקרא. שמסתובבים אחד מסביב לשני. פולינג, המודל שהוא יצא איתו, היו בו 3 גדילים כאלה. והוא היה בנוי בדיוק ההפך. זאת אומרת, הבסיסים שהם בעצם בפנים, אצלו הם היו בחוץ. והמודל שלו בכלל לא בעצם קיים כללי כימיה פשוטים. ופה מדובר בכימאי הכי גדול. מי שרוצה לדעת את המשך הסיפור המותח הזה, שיקרא את הספר. תודה רבה לך, ואנחנו צריכים להיפרד כאן. ערב טוב.